ברוכים הבאים לערב עיון והתכוננות לשבועות שעמדו בפנינו, שהראשון שבהם, או המועד הראשון שבהם, הוא ראש השנה. כיוון שאני הפותח, כיוון שאני הראשון שהתבקשתי להיכנס בשער הזה, אני אחז במילים הראשונות שפותחות בתורה את הימים המיוחדים האלה, אחד לחודש השביעי. עוד לפני שאנחנו מדברים על ראש השנה, על יום הכיפורים, על סוכות, אני רוצה להתייחס לתאריך אחד בחודש השביעי, להסביר אותו. עשינו את זה קצת בישיבה באחד השיעורים שהיה החודש, אבל עכשיו יש לנו זמן להציג ולהבין מה אנחנו אומרים כשאנחנו משתמשים בביטוי הזה, אחד לחודש השביעי, מה המשמעות שלו, מה הכובד שלו, מה העוצמה הגדולה שמקופלת בעצם קיומו של הביטוי הזה. אבל נשאל את עצמנו, מה היה קורה אם הביטוי הזה לא היה קיים, כמו שאני תמיד פותח שיעורים בכל תחום, אם זה לא היה קיים. אז כשאנחנו מסתכלים על הטבע, אז הטבע מאלץ אותנו להתייחס למעט מאוד תהליכי זמן. הוא מאלץ אותנו להתייחס ליום ולילה. כלומר, יום ולילה קיימים במציאות. שבוע לא קיים במציאות. שבועיים גם לא. חודש, אז כאן אנחנו נראה, מצד אחד, חודש קיים במציאות, אבל בצורה מאוד חלקית. א', זה חודש לבנה, ואני יכול להתעלם ממנו. איך אני יודע שאני יכול להתעלם ממנו? כי כל התרבות המערבית התעלמה ממנו. אין משמעות לחודש הזה. והתרבות המערבית בכללה לא מכירה בו ולא מתייחסת אליו, כלל וכלל, לחודש הזה. זה קודם כל, הוא מאפשר התעלמות. אבל לא זו בלבד שהוא מאפשר התעלמות, אלא בכל מקרה אין לו מספרים. זאת אומרת, כל חודש זה אותו חודש, הלבנה מתחדשת, וזה יכול להיות החודש הראשון, בשני, בשלישי, ב-212, ב-215, ב-219. כלומר, הוא לא מאורגן בשנה, הוא פשוט כל הזמן מחזורי. מה עוד יש בטבע? יש בטבע שנת חמה. זה יש. 365 שנים, ימים, סליחה. אבל צריך להעיר, גם היא חלקית, ראשית, אפשר גם מזה להתעלם. הראיה שהעולם המוסלמי מתעלם, והוא מסתדר היטב, של שנת החמה. כל מי שקצת מכיר את הרמדאן, אז מכיר היטב את התופעה, שהרמדאן הולך וכל שנה הוא באזור אחר, קיץ, חורף, 11 יום וכדומה. שתיים, לשנה הזאת אין חודשים בטבע. החודשים, ינואר, פברואר, מרץ, הם מלאכותיים, זה גם, א', זו החלטה מלאכותית, איפה לקבוע את תחילת השנה הזאת ואיפה לא, בראשון בינואר, בראשון באפריל, ואיפה שאנחנו רק רוצים. ודבר שני, אין חודשים לחמה. זה כל מה שיש. יום, חודש לבנה, שנת חמה. האמת היא שיש עוד משהו, והוא, יש בטבע חלוקה של השנה, אני לא אעריך בזה, לרבעונים. כל מי שעוקב למשל אחרי זריחת השמש, יכול לראות שרבע שנה השמש זורחת יותר ויותר דרומה, וגם שוקעת יותר ויותר צפונה. רבע שנה היא בדרך חזרה, לאמצע, אמצע דמיוני. רבע שנה היא לכיוון ההפוך, ורבע שנה חוזרת לאמצע. עוד תופעה שאנחנו יותר מכירים, ברבעון הזה, 21 בלילה, שבין ה-21 ל-22 בדצמבר, זה הלילה הארוך ביותר, אחר כך זה מתארך עד 21 בלילה, שבין 21 ל-22 במרץ, היום והלילה שלי, ולאחר מכן, היום מתארך עד שאנחנו מכירים את ה-21 ביוני, ובהמשך עד 21 בספטמבר זה חוזר להיות באמצע.
זאת אומרת, גם פה אנחנו מוצאים שיש תופעה טבעית, אבל אנחנו יכולים להרשות לעצמנו גם להתעלם ממנה, לגמרי, ולא להתייחס אליה. באמת שרובנו מתעלמים ממנה מעט מאוד, מתייחסים אליה, מומחי הלוח העברי, תכף נדבר על כך. בגדול אלה ארבעת התופעות, יום, חודש חמה, חודש לבנה, שנת חמה, ונקרא זה תקופה, הרבעונים האלה. מכאן ואילך, זו החלטה תרבותית, האמת היא שגם ביחס לאלה, יש החלטה תרבותית, או דתית, או ערכית, או לאומית, איך שלא נכנה אותו. מכאן ואילך זה תלוי בנו, כבני אדם, איך אנחנו מרגנים את הזמן הזה? באיזה צורה? האם אנחנו מחליטים החלטות שרירותיות לבד, למשל, במקום שבוע, עשוע. מעגל של 10 ימים. או שמונה, 8 ימים, לא משנה כרגע מה. האם בכלל אנחנו יוצרים שבוע, בשביל מה ליצור שבוע? האמת היא שזה מתחיל כבר ביום והלילה, כי גם לגבי היום והלילה, עולה השאלה, איפה היום מתחיל ואיפה הלילה? מתחיל. האם, כמו שמקובל היום בעולם המערבי, בשעת 00.01 מתחיל היום החדש? או לקבוע זמן אחר לגמרי, וביהדות יש 2.5 זמנים, תכף נראה על היום. האם נתייחס לחודשי חמה? הרי אין כזה דבר במציאות, האם להמציא אותו? ינואר, פברואר, מרץ. האם נתייחס לשנת לבנה? הרי אין כזה דבר במציאות. שלא לדבר על שנת שמיטה, שלא לדבר על יובל. למור, הכל מתחיל בשאלת תפיסת הזמן שלך, ריטואל הזמן, בתוך מה אתה חי, כיחיד, כחברה, כתרבות. הדוגמה הקלאסית במדינת ישראל, אני אתן שתי דוגמאות אפילו, מתי יוצא ראש השנה? כלומר, ניסיון בכלל לדבר בשתי מערכות זמן, הלוח העברי והלוח הגיאוגוריאני. או, באיזה תאריך אתם מקבלים מכתב מהבנק, מזל טוב ליום הולדתכם? באיזה לוח, באיזה הקשר? האם הנקודה הזאת ברורה? האם ברור שיש פה הכרעה מאוד מאוד עמוקה, קודם כל, איך אנחנו מארגנים את הזמן? ולא לחינם, אמר רש"י הראשון על התורה, שהתורה הייתה צריכה להתחיל בחודש הזה לכם, בגלל שזאת השאלה הכי דרמטית. באיזה ריטואל זמן אנחנו חיים. ולא לחינם, למרות תרבות המחלוקת בעם ישראל, חייב רבן גמליאל את רבי יהושע לבוא אליו ביום הכיפורים שחל להיות על פי חשבונו, כי זה בלתי אפשרי שיהיו לוחות שונים. ועוד עניינים רבים אחרים. אפשר להתווכח על הכל. אבל על הלוח, פירושו של דבר שארגון הזמן הוא לגמרי שונה. ולכן יש חיוניות להתעקש על הלוח. אז הבה נשאל את עצמנו, איך אנחנו מארגנים את הזמן? ביהדות, בתורה, בקדוש ברוך הוא, בתורה שבעל פה, ומסתכל על, קודם כל על היום. ואומר, היום הוא חטיבה שאנחנו מתייחסים אליה, יש מצוות שמתחדשות כל יום מחדש, זה גם לא היה הכרחי, ואנחנו גם צריכים לקבוע מתי היום מתחיל ומסתיים. והתשובה היא מאוד מעניינת ביחס ליום, לא נעריך בה, אבל בגדול, למרות שכולם יודעים להגיד, ויהי ערב, ויהי בוקר, היום מתחיל בצאת הכוכבים, בחצות, בשקיעה, זה לא נכון. היום במדינה מתחיל ככה. אבל במקדש, לשאול המשנה, הלילה הולך אחרי היום. זאת אומרת, היום המקדשי מתחיל בבוקר. ואז מי שרוצה להגיד, פתאום אנחנו רואים שיש שני ימים, שתי התייחסויות לימים, כמו שתכף אני אזכיר, 4 ראשי שנים. כלומר, אין ראש השנה אחד. ואנחנו
האמת היא שבישיבה למדנו הרבה פעמים שיש יום אחד בשנה שהוא מתחיל לא בבוקר ולא בצאת הכוכבים. וזה י' בניסן שמתחיל בכלל בחצות היום, שזה קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה. זה ביחס ליום, בוא נניח ליום. היחידה הבאה היא בכלל בשורה כפולה, שאין לה שום ביטוי במציאות. וזה השבוע. כלומר, יום רודף יום, רודף יום, רודף יום, ושני דברים קבע ריבונו של עולם כבר בפרק א' של ספר בראשית. א', אנחנו מארגנים אחרי היום, אנחנו מדברים על היום השביעי המקודש, ובית היום הזה הוא השבת. לא כמוסלמים, שזה יום שישי, לא כנוצרים, שזה יום ראשון, לא כתרבויות אחרות, שלדעתי אין להם בכלל יום מקודש, והם ככה כל הזמן, אבל הרעיון הזה של שבוע בעצם מכונן משהו דרמטי, שמיד נכתיר אותו בכותרת, כל השביעיות מקודשים. אנחנו מקדשים את היום השביעי, ותכף נמשיך. זה ארגון הזמן שלנו, השביעיות המקודשים. למה שבע דווקא, ולא שש ולא שמונה? תשאלו את המהר"ל. כן, כלומר, כשאני אומר תשאלו את המהר"ל, אני מתכוון להגיד, המהר"ל ביקש לפצח את זה, ואמר שכמו שיש קו, אבל קו הוא חסר משמעות, רק המשולש הוא משמעותי, כמו שיש ריבוע, ארבע, חמש, כמו שיש שש, אבל השביעי הוא התוכן הפנימי, אני לא יודע לפנח את המספרים, זה גם פחות מעסיק אותי. מה שיותר מעסיק אותי זה עצם קיומם. אז אמרנו שיש שבוע שביעי מקודש. נמשיך הלאה, אומרת היהדות, פעם אחת בשנה, בסוף שבע שבועות, שבעה שבועות, יש יום מקודש, עצרת היא, חג, מה שאנחנו קוראים חג השבועות. אז יש לנו יום, יש לנו שבוע. כל זה, זה המצאה שלא קיימת במציאות. עכשיו ניגשת היהדות, התורה, אל החודש ואל השנה, ושם, כלומר, חודשי הלבנה ושנת החמה, ושם בכלל היא עושה חגיגה גדולה. ראשית היא אומרת, תתייחס לחודשי הלבנה. זה החידוש שלנו. הריתמוס יהיה 15 לחודש, 15 לחודש, חודשי הלבנה. פסח, שבועות, סוכות, הם התאריכים האלה. כמובן, החג שאנחנו הולכים לציין, מחותיים. שתיים, היא אומרת, תארגן את החודשים האלה בתור שנה פיקטיבית. אין שנה כזאת. שנת קודש. כל 12 חודשים, ולפעמים 13, מיד נדבר, יהיו שנה. חידוש ענק. ושלוש, היא אומרת, מה יהיה האירוע המכונן שאליו אתה מכוון? לא בריאת העולם. לא הרצחו של ישו, לא שנת הקוף של סין, לנו יש אירוע מכונן שמתחיל את מעגל השנה, החודש הזה לכם ראש חודשים. רק התחלנו. שתיים אומרת היהדות, תתייחס גם לשנת החמה. יש לך חג קציר שהוא לפי שנת החמה, לא לפי החודשים של הלבנה. יש לך חג הסיף, שהוא בצאת השנה. כלומר, אתה מתייחס בכלל, פתאום יש לך שתי שנים, שני סוגים של שנים. האחד שמתחיל באחד לחודש הראשון, והאחד, אם חג הסיף הוא בצאת השנה, אז גם תחילת השנה, מה שאנחנו קוראים, אזור חודש תשרי. כלומר, יש לך כמה ש... בלגן. ואחר כך אומרת התורה, לא רק זה, אלא תסנכרן בין שני הדברים האלה, ולכן לפעמים יהיו לך 13 חודשים של לבנה בתוך שנת לבנה, כדי לסנכרן אותה עם
שנת החמה, וכולכם מכירים את מושג שנת העיבור. תכף נחזור לזה. ואחר כך אומרת היהדות, יש לך שנת שמיטה, כלומר אחרי 7 שנים מסונכרנות כאלה, אתה מציין את שנת השמיטה. והיא בכלל לא מתחילה באחד בניסן, אלא היא מתחילה באחד בתשרי, ראש השנה לשמיטים ולעברות. סובך, אה? אבל בשורתי. זה ארגון הזמן, אחר כך היובל. מה זה אומר? למה כל העיסוק הארוך הזה, ביחס למה שהולך להתרחש בעזרת השם, מחרתיים? שכן, אחרי שדיברנו על היום השביעי המקודש, בסוף השביעי, השבוע השביעי המקודש, ואני כרגע מדלג על רגע, ודיברנו על השנה המקודשת השביעית, ואחר כך על השמיטה, סוף השמיטה, כלומר זה מודלים שונים של 7. יום שביעי מקביל לשנה שביעית, סוף שבוע שביעית מקביל לסוף 7 שנות שמיטה, אז יש לנו יום, שבוע, שנה ויובל. מה חסר? במבנה הזה, זאת המשמעות של החודש השביעי המקודש. כלומר, הדבר המשמעותי שהולך להתחולל קודם כל, לפני כל דבר אחר, הוא שאנחנו מכריזים מחרתיים בערב, בליל שבת, בכניסת ראש השנה, אנחנו מכריזים על העובדה שבארגון הזמן שלנו הגיע שביעי. ולשביעי הזה יש כמה משמעויות. ראשית, הוא מלמד על כך שאנחנו התורה ציוותה עלינו ליצור שנה בלבנה. בית, שהשנה בלבנה מתחילה באירוע המכונן שלנו. והאירוע המכונן שלנו הוא יציאת מצרים, לא שום אירוע אחר. היציאה מעבדותו של פרעו לשלח את עמי ויעבדוני, לחירות העבדותית של הקדוש ברוך הוא. וכשמגיע החודש השביעי, הוא מקודש. עכשיו תשאלו, אז איך יכול להיות ראש השנה שהוא חודש שביעי? כמו שיכול להיות ראש השנה בניסן וראש השנה בתשרי, כלומר, אלה ריתמוסים שונים. בשנת החודשים שיצרנו, זה לא ראש השנה, זה החודש השביעי המקודש, ולכן ככה הוא נקרא בתורה באחד לחודש השביעי, ואילו בשנת החמה זה ראש השנה, כי נגמר, זה נגמרת העונה החקלאית, אני מניח שאתם מרגישים כבר, שפירות הקיץ הולכים ונעלמים, ואנחנו בשערי הזורעים בדמעה, תחילת כל התהליך מחדש, ואם כן, זה ראש השנה שהוא בחודש השביעי. זה העולם ומלואו של היום הזה. אני מוכרח לומר גם במישור האישי, בשעה שמתחילים לנגן את הניגון, די, נאי, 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 שנה זה טיפה פחות בולט כי זה בשבת. אבל תנסו רגע לראות, יום רביעי, נניח, לא עדו ראש, יום שלישי, בשבוע, יום חול רגיל, ופתאום אנחנו מתייצבים ביום שני בלילה, בשנים אחרות, ומתחילים לומר, עכשיו יום מקודש. ומנגנים ניגון מיוחד לגביו, עוד לפני שאני עוסק בתכנים שלו, במהות שלו, ביום ההמלכה, בתקיעת השופר, בכל עצם העובדה שאנחנו חיים בעולם הזה בריתמוס אחר, הוא בשורה ענקית, רוחנית, שמחייבת אותי להתייחס לטבע אחרת, הטבע אלוקי. או ליתר דיוק, ההתייחסות שלי אל הטבע היא אלוקית. אני סיפרתי את זה גם בישיבה, מסגרת עבודתי יש לי, בתחום האתיקה של המחקר הגנטי, ביקר פה פעם מומחה מיפן,
הוא היה ביום הכיפורים, נדמה לי שזה היה 16 באוקטובר, אני לא בטוח, זה גם לא כל כך חשוב, והוא מאוד התרשם מהרעיון של יום הכיפורים, ואמר, אני מהיום והלאה צם כל יום כיפור. שנה אחרי זה, כנראה בחמישי באוקטובר, שלחתי לו מייל, ב-16 באוקטובר, שלחתי לו מייל באיזשהו נושא. מיד קיבלתי מייל חזרה, תגיד, איך אתה כותב ביום הכיפורים? אני אומר לו, מה יום הכיפורים? יום הכיפורים היה לפני 11 יום, חמישי. אז הוא שואל אותי, when is the hell your יום הכיפורים? כן, כלומר, זה כל כך מבליט את העובדה, שהדבר הכי עמוק שאנחנו מתחילים קודם כל, ואני אומר עוד פעם, עוד לפני התוכן של היום הזה, עוד לפני יום הכיפורים, עוד לפני זה, עצם קיומו, תמיד עצם הקיום הוא משמעותי, הוא עמוק, הוא בעל הוויה יותר גדולה מאשר התכנים שאנחנו בכלל מכניסים לתוכו. והדבר העיקרי שאני פותח בו את הקריאה בתורה של ראש השנה, או של מה שאנחנו קוראים ראש השנה, זה בדבר השם אל משה לאמר, באחד לחודש השביעי, כן? יהיה לכם שבתון, יום תרועה, וכפי שאמרתי, עוד לפני שאתה בכלל נכנס לשאלת מה תוכנו של היום, מה הווייתו של היום, מה עניינו של היום הזה, עצם העובדה שהוא קיים, היא יהדותך. כי אתה למעשה מארגן את החיים שלך לאור הלוח הזה. אגב, זה בכלל לא מובן מאליו. והרבה בזכות הציונות הדתית, מדינת ישראל מארגנת את התאריכים שלה, הרשמיים לפי התאריך העברי. למרות שלצערי, רוב אזרחיה, מארגנים אותו לפי התאריך הלועזי. ואף על פי כן, יום עצמות הוא לא ב-15 במאי או 14 במאי, אלא ב-A ביום. וכל התאריכים הרשמיים האחרים, יום רצח רבי, הוא ב-י' א' בחשבון, לא ב-4 בנובמבר. זה, תראו תחומים אחרים נניח שלא מאורגנים ככה, שנת הלימודים לא. שנת הלימודים, ראש השנה ללימודים הוא 1 בספטמבר. דבר אגב שגורם לפעמים בשנים מסוימות, בעיקר לפני שנה מעוברת, שיש יומיים שלושה לפני ראש השנה, מתחילים ללמוד. ואין זמן בכלל לעסוק בחגים. כלומר, אם תתבננו רגע על כל הדברים שאמרתי עכשיו, על דמותה של מדינת ישראל, אתם תראו שמדינת ישראל, יש קצת כמו בכל נושא אחר, יש בלגן, אבל חלק מאוד משמעותי מהימים הרשמיים שלה מאורגנים לפי התאריך העברי. זה לא מובן מאליו, בכלל לא מובן מאליו. אז הבה נאסוף את מה שאמרנו. בפתיחה להתכוננות לראש השנה, בפתיחה להתכוננות לאחד לחודש השביעי, עוד לפני שנכנסנו לשאלת התכנים, אנחנו בעצם מכריזים על תבנית הזמן, ארגון הזמן האלוקי שלאורו אנחנו חיים. והתבנית הזאת ביסודה משמעותה כל השביעיות מקודשים. אנחנו חיים בריתמוס של שבע בצורות שונות. יום שביעי, סוף שבוע שביעי, שנה שביעית, סוף שבע שנים שביעיות, ובתווך חודש שלם שהוא החודש השביעי, שבחודש השביעי הזה גם כן, דבר שהתורה מדגישה, יש לו חגים וחצי. כלומר, יש לו חג בפתיחתו, אחד לחודש השביעי, יש בו יום הכיפורים בעשירי לחודש השביעי, ובשיא החודש השביעי, חג השרת השכינה, ענני כבוד, סוכות ממש, כל מה שאנחנו לומדים עכשיו בזמן אלו בישיבה, 15 החודש השביעי, שיא השיאים, חג הסוכות, לשם, בעיצומו של החודש. למה אמרתי שלושה חגים וחצי? כי שמיני עצרת הוא עוצר את כל מה שעשינו בשבועות האלה. אני אם כן מברך את עצמנו, שבכניסתנו לראש השנה,
בכניסתנו לחודש השביעי המקודש, תשרה עלינו קודם כל התחושה העמוקה והמרתקת של אנחנו חיים בריתמוס אחר, בזמן אלוקי, אף תרבות בעולם לא חיה בסוג הזה, אף אחת לא מציינת את התאריך הזה, זהו יום רגיל בכל מקום אחר בעולם, כי הם לא יצאו ממצרים, כי הם לא חיים לאור כל השביעיות המקודשים, אמנם השבוע התקבל כתבנית כלל מדינתית, כלל לאומית, כלל דתית, אבל לא יותר מזה, רק אנחנו. והאינטימיות הזאת, וההתרגשות הגדולה, שכך אנחנו מארגנים את הזמן, היא זו שמקופלת בכך, ואני מאחל לכולנו שנחוש בזה, שנחוש בכניסתנו לראש השנה את העובדה המיוחדת שזה מקדש ישראל ביום הזיכרון, או מקדש ישראל והזמנים, תלוי כמובן באיזה חג, אנחנו חיים בקדושת ישראל שבאה לידי ביטוי בדרך המיוחדת שהאומה הישראלית מתייחסת לזמן. יהיה הזמן שבא לפנינו, לקראתנו, קודם כל כמובן, שנת בריאות, כל התשתית הראשונית, אבל יותר הקומה שהשנה אני מברך לקראתה, כפתיחה קודם כל, זו ברכה שנחיה באמת את תורתנו ואת יהדותנו כל הזמן, בתרבות הזמן, בהסתכלות הזמן המיוחדת הזאת, ובכך נממש את הבשורה הראשונה שיש לנו. החודש הזה לכם ראש חודשים, והחודש שאנחנו מציינים הוא החודש השביעי המקודש. אז השנה אברך את כולם בשבת שלום, השבוע השביעי המקודש, חודש טוב, חודש השביעי המקודש, וכמובן, שנה טובה, מתחילה גם שנה בשנת החמה, אנחנו באסיף השנה, שנאסוף את השנה עד לכאן, ושתיפתח לנו שנה משמחת בהמשך. כל טוב, והיה לי עונג רב לראות חלק מהדמויות כאן שלומדות איתנו, חדש ימינו כקדם. שנה טובה.